אוכלת ארוחה מעורבת, תאכלי קצת זה, קצת זה, לפי מה שאת מרגישה. מגוון. כן, בסוף יש פה גם כמה ללמוד, יש בסוף גם איזה, כמה ללמוד בכל דרך, ואיזה מינון גם איזה תשובה. תסביר עכשיו מה הבאת אתה, אז מה דרך הלימוד השנייה? דרך הלימוד השנייה זה אחרי שאני פשוט מתחיל לקרוא ומנסה להבין הבנה ראשונית את ה... כן. את הנלמד, את הנקרא. הבנה ראשונית את הנקרא. קראתי, בואי ננסה להבין הבנה ראשונית עד איפה שאני מצליח להגיע. כפשוטו. ועלה, כפשוטו. כפשוטו, בדיוק. כן, אבל אני רוצה לחדד שהשיטה הראשונה זה פשוט לקרוא אותו. חייב לקרוא. צריך להבין. אני שלמדתי את הליקוטי מוהר"ן, קודם כל כמה פעמים קראתי אותו. וזה ספר גדול, לפחות כמו הספר הזה. תורה אחת. לא, אני לא בטוח דרך אגב שהוא יותר גדול מזה מבחינת כמות האינפורמציה. אבל קראתי אותו, קודם כל תקרא אותו כמה פעמים, וזה שובר שיניים, ואתה לא מבין, אין לך מושג מה מדבר. וקודם כל תקרא אותו כמה פעמים, מתחיל לטוב עד סופו.